אז אנחנו ממשיכים על הנושא של המחויב והאפשרי. אז אני אתן לכם דוגמה על מה שקרה בהפסקה. לפני כמה דקות לקחתי פה שקית עם משהו שהיה, ושאלתי אותה אם היא רוצה. והיא אמרה לי, אני לא רוצה. אז הראיתי לה מה זה, היא אמרה, כן, אז אני רוצה את זה. אז אמרתי לה, אם את רוצה את זה, למה שאת לא רוצה? היא אמרה, כי חשבתי שזה משהו אחר. עכשיו תסתכלו. עכשיו, זה נקרא להפוך את האפשרי למחויב. למה זה נקרא להפוך את האפשרי למחויב? כשהיא אמרה לי, אני לא רוצה, מה בעצם עבר לה במוח? משהו אחר. רגע, עבר לה במוח שאני הולך להביא לה משהו אחר. עכשיו, האם זה היה מחויב? עכשיו, כשהיא חשבה על זה שאני הולך להביא לה משהו מסוים, האם מצד האמת זה היה מחויב שאני מביא לה את מה שהיא חשבה שאני מביא לה? לא, היה אפשרי שאני מביא לה את זה. אבל היא בחרה להזדהות עם מה שהיא חשבה. זאת אומרת, היא חשבה שאני מביא לה משהו, שזה עד כזה בסדר, אבל אם היא הייתה יותר אמיתית עם עצמה, היא זאת אומרת, רגע, זה שאני חושבת שהוא הולך להביא לי את הדבר הזה, זה רק אפשרי. אולי הוא הולך להביא לי דבר אחר. אז אולי אתה אומרת, אני לא רוצה. זאת אומרת, מה זה? או שלא, יכול להיות שגם הייתה, לא משנה. אבל בעיקרון, היא בחרה להפוך את האפשרי למחויב. היא אמרה לעצמה, מה שאני חושבת שהוא רוצה להביא לי, זה מה שהוא רוצה להביא לי, אפילו כבר אמרה לי, לא רוצה. ואז מה קרה? ואז היא פספסה את מה שהיא כן רצתה. כי במקרה, שימו לב, במקרה אחר כך, אמרתי למה, אני בטוחה שאת לא רוצה את זה? אז שהיא ראתה מה זה, היא אמרה, כן, כן, אני רוצה. אבל אם הייתי אומר, היא אמרה שהיא לא רוצה, היא לא רוצה. מה היה קורה? הייתה מפספסת את מה שהיא רצתה. למה? כי הייתה בטוחה שזה משהו שהיא לא רוצה אותו. זאת אומרת, אם יש משהו במציאות, קורה לך משהו, זורקים עליך אבן. אם יש משהו במציאות, זורקים עליך אבן. והבן אדם מפרש את האירוע הזה בצורה מסוימת. הבן אדם מפרש את האירוע הזה בצורה מסוימת. עכשיו, הפירוש שהאדם מפרש את האירוע הזה, הוא לא מחויב, הוא אפשרי. עוד פעם, אם קורה לך משהו ואתה מפרש את זה בצורה מסוימת, הפירוש הוא לא מחויב, הוא רק אפשרי. עכשיו, אם הבן אדם בוחר לומר, אם אני מבין את זה שזה רע, זה רע. מה בעצם הוא הפסיד? את האופציה להבין שזה טוב. אם קורה לך דבר ואתה מבין שזה רע, האם מחויב שזה רע? לא. עכשיו, לפעמים אתה אומר, מה זאת אומרת? מחויב שזה רע, זה רע. אני מבין שזה רע, זה רע, זהו. מה בעצם מנעת מעצמך? את האופציה לראות שזה טוב. ואם קורה לך דבר ואתה חושב שזה טוב, אתה בטוח שזה טוב, אז מצד אחד מנעת מעצמך את האופציה לראות שזה רע, מצד שני מנעת מעצמך את האופציה לראות שזה יותר טוב. למה זה יותר טוב? לא, יכול להיות שזה יותר טוב. יש שוב. אבל העיקרון. וגם ההפוך, גם היתרון, כשאתה חושב שזה רע, אתה בעצם מונע מעצמך לראות אפשרות שזה עוד יותר רע. את כל הצדדים. אני מודה, איפה אתה עוצר פה? אני אומר לעצמי, לא בא לי... הנה, מה הוא עשה עכשיו? תסתכלו, הוא הופך את האפשרי למחויב. למה? מה הוא אמר? הוא אמר, אני לא יודע איפה אתה עוצר פה. זאת אומרת, עכשיו, האם בכלל מחויב שאני עוצר? לא מחויב שאני עוצר. איך אני מתחיל אז? רגע, הוא לא מקשיב. אתה לא מתחיל, אתה מבין. אם תבין מה אני אומר, תסתדר. עכשיו, אז פעם. האם מחויב המציאות שאנחנו עוצרים פה? לא. אבל אתה בחרת לחשוב, וקפצה לך בראש מחשבה, רגע. אז איפה אנחנו, אז את צריך לעצור. עכשיו, המחשבה הזאת עצמה היא לא מחויבת, היא רק אפשרית, כי אולי לא עוצרים פה. תבין, אבל אתה הזדהית עם הצמצום. עם צמצום הזדהית. כי להגיד עוצרים פה, זה צמצום. להגיד לא עוצרים פה, זה גם צמצום. אבל אתה, קפצה לך בראש מחשבה, אז איפה נעצור? ומי הוא שצריך לעצור? תבין, אתה הזדהית עם האפשרי, הפכת אותו למחויב, ואז נוצר לך שאלה. ואיפה אני מתחיל? עוד דבר, אני חוזר. רגע, תשאל, האם צריך לעצור? לא, אבל אני רוצה לתת עוד דוגמה. ואני רוצה... כאילו, אני בוחר. תתרכז. אני לא מרגיש שאני בוחר. בסדר, אוקיי, בעיה קשה. עכשיו בואו נתקדם. עכשיו, עד בהפסקה, אני רוצה לתת לכם עוד דוגמה, מה זה נקרא להפוך את האפשרי למחויב. נתתי דוגמה ממנה, נתתי עכשיו דוגמה ממנו. שהיה לו בראש פירוש, שהוא חשב שזה הפירוש. אבל מי עושה פירוש? אולי זה רק אפשרי. אתה צריך לקחת צעד אחד אחורה. עכשיו אני אתן לכם ממנה עוד דוגמה בהפסקה. ואז אמרתי לה בהפסקה
שהיא הופכת את האפשרי למחויב. אמרתי לה את זה בהפסקה. ואז מה היא אמרה? היא אמרה, מאוד קשה לחיות ככה, עם ה... בלי להזדהות עם האני. היא אמרה, כתגובה למה שאמרתי, היא אמרה, מאוד קשה לחיות ככה, בלי להזדהות עם האני. ואז מה אמרתי לה? אבל זה לא נכון, את יכולה גם להזדהות עם האני, וגם לחיות ככה. אמרתי לה, אני כן מזדהה עם האני שלי, אבל בפרופורציה, נכונה. ואז עכשיו, האמירה שלה שהיא אמרה לי, קשה לחיות ככה, בלי להזדהות עם האני, זה עוד פעם להפוך את האפשרי למחויב. למה? כי היא קפצה למחשבה בראש שאומרת, אם אני חיה ככה, מחויב שאני לא אזדהה עם האני שלי. אבל זה לא נכון. אולי גם אפשר להזדהות עם האני וגם לחיות ככה? ושלא יהיה קשה. עכשיו, לא תבינו, כל הסיפור של העולם הזה, כל הטוב והרע, כל העניינים, הם תלויים בכך שאתה לוקח דבר שיש אופציה שהוא יהיה. ויש אופציה שהוא לא יהיה, ואתה אומר, אני רוצה שזה יהיה. מזה מנצליח, כל הסיפור כולו מבוסס על, על העניין הזה. זה אנחנו מסכימים בעיקרון. Okay. עכשיו, ראיתם לגבי להפוך את האפשרי למחויב, איך זה בכל משפט? כל חשיבה שיש לך, שלא מחויב שזה ככה. ואתה אומר, אני מבין שזה ככה? טוב, עכשיו איפה אנחנו מתקדמים עם הנושא הזה? Okay. מה אנחנו מתקדמים? עם הנושא הזה אני יכול להתקדם שבסופו של דבר אני אקבל כאן כמו שהיא... קבל את מה שיש. לא, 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 אני לא רוצה בסופו של דבר. איפה אנחנו מתקדמים עכשיו כדי להגיע לסופו של דבר הזה? מה בפועל עכשיו ביום-יום? מה ביום-יום אתה צריך לעשות, אם אתה רוצה? כן. עכשיו אני רוצה לתת לכם עוד מחשבה. גם אם בן אדם, נניח, לא יכול להשתחרר לגמרי, עדיין הוא יכול להשתחרר חלקית. גם אם אתה לא יכול לגמרי, אולי הוא יכול להשתחרר חלקית. אולי. נאמרו אולי, כי מצד מסוים, מחויב שתישאר איך שאתה עכשיו. כי כל הצורות מחויבות. כל הצורות מחויבות. מהיבט מסוים, מחויב שאני תמיד אשאר ככה. למה כל הצורות מחויבות? כן, הבדל בין המהות לצורה. אבל למרות שמחויב שאני אשאר ככה, גם מחויב שאני אשאר ככה. תתרכז, תתרכז. מהנחה שלך, אתה מניח. אני לא מניח, אתה מניח. ומהצד שזה לא נכון, ואין הבדל, אז גם כן זה מחויב. אז זה לא הפוך. מחויב שאני אשאר ככה, ומחויב שאני אשאר ככה. שני מחויבים. איך זה יכול להיות? זו שאלה אחרת. אוקיי. עכשיו בוא נתקדם. מה ביום-יום בן אדם יכול לעשות כדי להביא את עצמו למצב שהוא יהפוך להיות מחויב במציאות? רבי נחמן מה שדיבר, בתורה נ"ב, רבי נחמן אמר, אם תעשה מספיק התבודדות, בסוף אתה תיכלל במחויב המציאות. אתה עצמך תהיה מחויב. זה המדרגה הכי גבוהה, להיכלל במחויב המציאות. אני חושב שאני, כאילו, מחויב שאני מבין אותו, שאתה כאילו, כמו שאתה מוכח את עצמך. כאילו, אתה לא קיים. כן, לא, אבל אני שואל, ביום-יום, עכשיו, אתה מדבר עם לקוח. מישהו מדבר איתך. אני חושב שפה. ביום יום, מה עושים ביום יום כדי שבן אדם... סיפור ממש בכמה שורות. שאני כסוכן ביטוח, לא מגיע הכי טוב, ואיתן הכי טוב כאילו, לא משנה לי מה קורה. אני באתי, נתתי את שלי, ולא אכפת לי אם תקנה, לא תקנה, כן תקנה. אני נהניתי ממה שיש. אוקיי. היה לי טוב באמת, כאילו עם האינטראקציה, סגרתי הכי הרבה. זאת אומרת, זה לא מעניין אותי, כאילו, אם סגרתי, כן סגרתי, לא סגרתי, מה היה, מה קרה, אם הרביצו לי, או זרקו אותי, או כל דבר אחר, אני המשכתי בשבילי. זה היה נפלא. אז מה זה אומר? נהניתי מאוד. אני שמח. מה זה אומר, אבל מה אתה בא לומר בזה? שלקבל, עוד פעם אני חוזר, כאילו, איך שאני רואה את זה, לקבל את המציאות כמו שהיא. אבל איך אתה מביא את עצמך לרף העליון של זה? איך אתה מביא את עצמך למצב, אני אתן לך דוגמה. עכשיו אתה פה, פה. מה זה אומר שאיפה אתה לא נמצא? בים. עכשיו אני נגיד עכשיו רוצה להיות בים, אני לא בים. איך אני מתמודד עם זה שאני רוצה להיות בים? איך אני מתמודד? על ידי שאני אומר לעצמי, לא, אבל אני עכשיו רוצה להיות בים, בשנייה הזאת, גם אני אלך להם זה יהיה בעוד רבע שעה. מה? לא, אני רוצה שתוך כדי שאני מדבר איתך, אני רוצה להיות גם בים וגם מדבר איתך, בסדר? יש אפשר, אפשר, אני חושב אפשר להיות, כאילו, נכון, אפשר לדבר איתך בים, נכון, אנחנו לא בים, אני רוצה לדבר איתך פה ולהיות בים, בקיץ, אני עכשיו רוצה להיות בים בשעה 3 בצהריים, אבל לא בים,
איך אני מתמודד עם זה? אני אומר לעצמי, רגע, אני לא באמת אומר את זה, זה כבר בתוכי קורה ממילא, זה כבר בחוויה קורה ממילא. אבל זה לא משנה איפה אתה, כי בכל מקום זה לא דבר. שנייה, אבל איך, נכון, אבל איך, כי אני אומר לעצמי, רגע, אולי אני בים, אתה לא בים, רגע, מה ההבדל? איך אתה יודע שאתה לא בים? מה, זאת אומרת, אני נכיר, רגע, ומה ההבדל? אז זה אחד, אז אם זה אחד, אז אתה לא משנה לך אם אתה בים או לא בים. רגע, רגע, אבל זה בעצם... מה לא כיף? כאילו, ככה כמו שאתה אומר. נו, בדבר לא כיף. כאילו, לא כיף, אני רואה איך, אני רוצה לתת לעצמי את התגיעות האלה, פה ים, פה בית, פה... גם אני נותן את התגיעות. אבל אם לא מתאים לך התגיעות הזאת ואתה רוצה גם את ההפוך, אז אם אתה חוזר אחורה, אתה נמצא בשתיים, כי אין הבדל ביניהם. אני אסביר את זה עוד פעם. אבל אתה ממש... איך אני אגן שקט על זה כאילו שזה לא משנה איפה אני? אני אפילו לא בודק את זה. אני שקט. זה אפילו לא מטריד אותי. כאילו כשאני אומר אני רוצה להיות בים, אז אני אהיה בים, עוד שעתיים אני יוצא בבית. אני בבית, אני חושב שעתיים אני יוצא משהו אחר. אז אתה אומר את זה אותו דבר, זה לא משנה מה אני אעשה, אני לא מגיע לאושר שלי, או איך נקרא לזה. זה כמו אם אני רוצה איזשהו, איזה משהו, שאני אגיע אליו, אז אני ארצה עוד. אז תמיד אני ארצה ללכת לעוד איזשהו מקום, אז אני מסוים באיזשהו מקום, אני צריך לעצור. כן, זה משהו אחר. אתה בטוח? מניח. עכשיו בוא נתקדם. כל פעם שאני רוצה לעצור אותו, אתה בטוח? למה זה נקרא בדיוק? לא יודע, אוקיי, סטופ. עכשיו בוא נתקדם. תסתכלו. בן אדם, מה הוא אמר? הוא אמר שלא משנה מה יהיה לו, הוא תמיד ירצה משהו אחר. אין, אבל למה זה קורה? למה זה קשור לזה שאתה הופך את האפשרי למחויב? למה זה קשור? כי כדי להגיד אני רוצה משהו אחר, אתה בעצם צריך להגיד יש לי את זה ואין לי משהו אחר. אבל מי מרשה לך משהו אחר? זאת אומרת, אבל אין לי משהו אחר, אבל אני מרגיש שאין לי משהו אחר. וכך אפשר לעשות את המחויה. אבל האם זה שאתה מרגיש שאתה אומר שבהכרח ככה? לא. האם זה שאתה אומר שזה יותר טוב מזה, זה בהכרח ככה? לא. מה זאת אומרת? אבל ברור, זה יותר טוב מזה. אוקיי, יותר טוב מזה, תישאר שם. ואני אתה אומר, לא, זה לא יותר טוב. מי אמר, נכון שאני מרגיש, אבל בכלל לא מחויה שזה ככה, זה רק אפשרי המציאות. יכול להיות שבכלל המציאות היא אחרת. אם אתה מוכן להכיר בכך, אתה בעצם פותח לעצמך את הדלת להסתכל על המציאות בפרספקטיבה שאין הבדל. עכשיו תדעת לי, את העולם של ההרגשות, אם אני רוצה לזוז, אני חושב ששם אני ארגיש יותר טוב. ואז אני, אם אני כביכול לא מאמין לתחושות שלי וההרגשות שלי, ואני כאילו הולך למקום אחר, אז כאילו הגעתי למקום יותר כאילו... לא שאתה לא מאמין, שאתה מבין אותם, זה לא אני לא מאמין. מבחינתי, אם אתה רוצה לאכול, תאכל. תאמין לגוף שלך שרוצה לאכול, אבל תבין שאתה רק מאמין. תבין שאתה מאמין. מה זאת אומרת, מי שאתה מאמין? תבין שזה שאתה רוצה לאכול, זה רק אתה מאמין שלאכול יותר טוב מאשר לא לאכול. אבל אם אתה מבין את זה, אז אתה פתחת לעצמך את האופציה להבנה שאין הבדל ביניהם. ואז אתה גם יכול להבין שאין הבדל ביניהם, וגם להאמין שיש הבדל ביניהם ולפעול. זו התשובה לשאלה שלך ששאלת קודם. ופה אני תקוע. מה? ופה אני תקוע, פה כאילו חסר לי את... למה אתה תקוע? כי אתה רואה קונפליקט ביניהם. לא, אבל לא, אני לא רוצה בוא להיכנס לזה. אני רוצה עכשיו שנמשיך עם הסיפור של איך בן אדם שיש לו נגיד איזה פחד, איזה משהו,